לדבר על רעיונות עבודה, זה אף פעם לא מעמד קל, נעים, הרבה פעמים מלחיץ, אבל מסתבר שזה מורכב יותר כשמדובר בנשים ומדובר באימהות. יש מישהו אפילו מגדיר את זה כמו חקירה, לפעמים אפילו לא כל כך חוקי. שתי המייסדות של מיזם שנקרא עבודה שווה מצטרפות אלינו, טלי בר-אלס ומיכל מטס. אתה רואה, הספקתי לשכוח, ליטמנוביץ', בוקר טוב. בוקר טוב. אז קודם כל, מה זה עבודה שווה? עבודה שווה בעצם מתעסקת בשוויון מגדרי במקומות העבודה. מה זה אומר? אנחנו ממפות את שוק העבודה על ידי סדרה של סקרים, אנחנו אוספות בעצם דאטה, מידע. ואת אותו מידע נמצא בקבוצת פייסבוק, בעצם שתי קבוצות פייסבוק שהקמנו לנשים ולגברים, ובהם הם בעצם אוסרים את המידע כמו שכלומר מהעם, מהשטח, ולא מידע שמגיע מהחברות. שמה זה אומר? מה כולל המידע הזה? זה כולל רעיונות עבודה, איזה רעיונות עבודה הם עברו, זה כולל פערי שכר, זה כולל תנאים בכלל במקומות עבודה, אם זה קידום לניהול, אם זה גמישות לנשים ולגברים, גברים יכולים לצאת, האם גברים יכולים לצאת הביתה? מה זה אומר? חברה X עושה רעיונות עבודה ככה, נותנת לעובדים לצאת ככה, נותנת ככה וככה ימי חופשה, אבל קודם כל שתי שאלות, א', כמה זה מהימן? כי זה קצת יכול להתבסס על שמועות, רכילות אינטרסים, אנשים רוצים לנקום באנשים, במנהלים וכולי. נכון. וב', אם אין בזה קצת חדירה לפרטיות של חברה, של עובדים. אז אני אענה על זה. קודם כל, הנושא של מהימנות הוא בהחלט נושא שהוא חלק מהדברים שאנחנו לוקחים בחשבון. הנושא של כמה תקפה חוות דעת, מה שנקרא שהם חוכמת העם, יש על זה מחקרים שמעידים שאם תיקח איזשהו נושא ותדרג אותו, ותגיע לסביבות 80% מהימנות לגבי נכונות המידע שהעם בעצם מוסר. זה דבר ראשון. לא, אבל סליחה שאני מקשה, אם אני אעשה לשניכם רעיון עבודה, אם אתם תעשו לשנינו רעיון עבודה, הם יראו אחרת, כי לפעמים זה הולך יותר טוב, לפעמים פחות טוב, לפעמים יש כימיה בין אנשים, לפעמים אין כימיה. אבל זה דברים שקורים להפוך את זה סובייקטיבי בעצם. להפוך את זה לאידאל, זה אמור להיות, אבל העולם הוא לא סובייקטיבי. אוקיי, אז קודם כל הרעיון של המיזם הוא לקחת בעצם גם נתונים שהם אובייקטיביים, כלומר נתונים קשים, כמו אחוז נשים בארגון, או אחוז נשים מנהלות בארגון. אוקיי, לזה אתה מוסיף. עכשיו, אם תיקח את הנתון הזה בלבד, רק של חברות שהן מוסרות נתונים יבשים, הוא לא מספיק, כי אין לך בעצם מה שקורה בשטח. אם תיקח למשל מנהל שעושה פרצופים כל יום למישהי, לעובדת שיוצאת מוקדם, או לצורך העניין ההפך, גברים גם הרי סובלים מהבעיה הזאת. הם רוצים לצאת, להיות שותפים מלאים היום, זה מה שנקרא הגברים החדשים. הם מקבלים... ואולי לא עובדת טוב, או הוא לא עובד טוב. והם משליכים כאילו על תפיסה של הבוס מיושנת, אנכרוניסטית, את העובדה שהם לא עובדים טובים. זאת אומרת, מה שאני אומר, זה כלי מצוין, אבל הוא גם עלול להיות מאוד מסוכן. לכן אנחנו עומדו, המטרה היא להשיג דאטה כמה שיותר רחבה. וככה היא יותר אובייקטיבית. זה לא איזשהו בן אדם שאומר, אני מתנקם עכשיו בבוס, הוא פיטר אותי. ככל שיהיה כמות גדולה יותר, ואנחנו באמת מתייחסות לחברות של מעל 50 או 100 עובדים, כדי שהמידע יהיה כמה שיותר מהימן. החברות משתפות פעולה, אבל מי בעצם מביא את הנתונים? העובדים. אבל למה שהם יפנו לכם? כלומר, איך הם יודעים איזה תמריץ יש להם לבוא ו... תראי, מה שקורה כיום, הקמנו את הקבוצת פייסבוק לפני 3.5 חודשים. יש מעל 2,000 נשים שנכנסו לקבוצה ומשתפות פעולה, כי הן מבינות שיש פה כאב אמיתי. הן מבינות שיש פה צורך לעשות שינוי. הן לא חושפות את הפרטים שלהן, שאתן לא מסתכנות. אנונימי לחלוטין, אנחנו שומרות עליהן, כדי שלא יסתבכו עם מקומות העבודה. עכשיו, מקומות העבודה מבחינתנו, הם שותף, כי מקומות העבודה גם רוצים לדעת, קודם כל, מה חושבים עליהם? הם רוצים, יש להם בעיה של טלנטים. אני רואה לנגד עיני האפשרות שבה חברה שהיא לא ממש גדולה, זאת אומרת שאין לה עשרות אלפי עובדים, אלא חברה קטנה, תיקח את כל העובדות שלה, או כל העובדים שלה עכשיו לפוליגרף, תגלה מי ידליף לכם נגדה, ותעשה ערעור וערעור, ותגיד, הנה, תמצא את הסעיף בטוח בכל חוזה של כל עובד כתוב, אסור להוציא מידע מהחברה, אסור להדליף וכו'. אז אני אענה לך. האם אתם לא מסכנים את העובדים עובדות? קודם כל, הבטיחות והעבודה היא בראש מעיינינו. ולכן אנחנו קודם כל מתייחסות רק למקומות עבודה שהם מעל 50 אנשים. דבר שני, אם אין לנו מספיק חוות דעת, אנחנו לא נפרסם אותם. ולכן אין צורך לבדוק. עכשיו, סוגיה נוספת שהעלית נוגעת להאם זאת לא חדירה לפרטיות. כל הנושא היום של שוויון מגדרי בשוק התעסוקה הוא נושא שמאוד לוקה בחסר בנושא של נתונים. כל הנתונים שקיימים כיום הם מדברים על נתונים סקטוריאליים.
עכשיו, ברגע שיש לך רק נתון סקטוריאלי, אתה לא יכול לבוא ולעשות בעצם טיפול עמוק ומשמעותי כדי לשפר את הבעיה. ולכן כל הרעיון והחדשנות במיזם הזה היא לקחת ולעשות מיפוי שהוא פר חברה. זאת אומרת, זה בעצם היעד הסופי, לדרג את החברות ולהגיד איפה נגיד הולכים לקראת הורים, לאו דווקא אימהות. גם אבות רוצים לצאת לאספת הורים ולמסיבת חנוכה. איפה מתחשבים יותר גמישים, בית, איפה משווים שכר. זאת אומרת, זה היעד בסוף. אני אתן לכם דרך אגב דוגמה, ברעיונות עבודה, שהוא החסם הראשוני. שואלים אימהות, כמה ילדים אתם מתכננות, כל מיני שאלות לא חוקיות. עסקנו בזה כאן לא מעט, עסקנו בזה מוכר היטב הייתה גם בתוכנית אחרת, וזה דבר שהרבה מעסיקים, או שהם לא מודעים, או שהם שואלים את זה בכל מקרה, כי זה לא נחשף, והם פוסלים הרבה פעמים עובדים על בסיס דת גזע. אגב, הם פוסלים הרבה פעמים בלי לדעת את זאת בשלב התיירה, את יודעת, לוקחים את כל הקורות חיים, והנה פוסלים. נכון, שזה בכלל, אגב, זה מאוד מעניין, יש המון מחקרים שמוכיחים שבאמת יש אפליה, שהרבה פעמים גם בלתי מודעת, זאת אומרת, אף אחד לא עושה את זה בכוונה, יש אפליה שברגע שמנטרלים את הגורם של מגדר, אתה רואה שאחוז הנשים עולה בצורה מדהימה. יפה. יש עוד הרבה עבודה. המון עבודה. תודה. תודה רבה.